וואה, תראה איזה אוטו. קח, נמאס לי מהאוטו הזה. מה? אתה רציני? אמרתי לך, כול קל ביצ'י הומו. נף! מצאנו נף! מיי גוד, יא באז! יש לך אולי ג'ק? שנייה, אני אבדוק בבגאז'. יו! הוא צר! יותר טוב מזה לא יכול להיות! הלו? שלום, אתה לקוח בזק? כן. אנחנו שמחים לבשר לך ששדרגנו לך את האינטרנט למהירות מטורפת. חגיגת שדרוגים באינטרנט. ועכשיו, בזק משדרגת אוטומטית למאות אלפי לקוחות את מהירות הגלישה בבית למהירות גבוהה יותר ב-0 שקלים. לפרטים ייכנסו. בזק הכי טוב בבית.